בואו נדבר על אנרגיה. מה זה בכלל אנרגיה ולמה אנחנו צריכים אותה? תקשיבו, זאת שאלה מעולה. האנרגיה היא הכוח שגורם לכל הדברים לקרות בעולם שלנו. היא נותנת לנו את היכולת לזוז, לחשוב ולשחק. היא מאפשרת לנורה להאיר, לרכב לנסוע ולמזגן לקרר. ומה שהכי מגניב זה שהיא מגיעה בהמון המון צורות. יש אנרגיית אור כמו אור השמש שמאירה ומחממת את כדור הארץ. אנרגיה קינטית, כלומר אנרגיה של תנועה, כמו כדור באולינג שמעיף את החיילים. אנרגיה חשמלית, שמפעילה לנו את הטלוויזיה, הטלפון ואת כל שאר מכשירי החשמל. אנרגיה כימית, כמו באוכל שאנחנו אוכלים או הנפט שבאדמה. יש סביבנו מקורות אנרגיה רבים ומגוונים. אבל כאן תמונה גם הבעיה. כל דבר טוב שמשתמשים בו בצורה מוגזמת ולא מבוקרת, סופו לגרום לנו נזק. שימוש באנרגיה ממקורות מתכלים כמו נפט, גז ופחם גורם להתחממות כדור הארץ, מזהם לנו את האוויר שאנחנו נושמים ואת המים שאנחנו שותים. אבל לא הכל אבוד. אם נפחית את צריכת האנרגיה ונעבור לשימוש באנרגיה נקייה ממקורות מתחדשים כמו אנרגיית השמש, מים ורוח, נוכל לחיות בעולם נקי ולנשום אוויר צח. העולם שלנו מלא במקורות אנרגיה נפלאים. צריך רק ללמוד איך לנצל אותם נכון. אנרגיית השמש שלנו היא מקור בלתי נגמר לאנרגיה של חום ואור. בעזרת פאנלים סולאריים אנחנו הופכים את אנרגיית השמש לאנרגיה חשמלית. ברחבי העולם אפשר למצוא פארקים ובהם אלפי פאנלים סולאריים שמייצרים חשמל נקי לתושבי האזור. בתימנה בדרום יש פארק סולארי שמספק את כל החשמל לעיר אילת ולכל חבל אילות בשעות היום. אבל לא חייבים פארקי ענק כדי לנצל את אנרגיית השמש. היום כל בית יכול להתקין פאנלים סולאריים על הגג ולייצר לעצמו חשמל נקי. גם הרוח יכולה לייצר לנו אנרגיה. טורבינות הרוח רותמות את אנרגיית התנועה של הרוח והופכות אותה לחשמל. טורבינות הרוח הן עצומות בגודלן, ואורך כל כנף יכול להגיע ל-90 מטר, ממש כמו בניין בגובה 30 קומות, וזה רק אורך הכנף. לכן, אם תיסעו לרמת הגולן, תוכלו לראות את טורבינת הרוח גם ממרחק רב. והמים, גם למים יש כוח אדיר. סחרים הידרואלקטריים ברחבי העולם מייצרים המון חשמל. המפורסם שבהם הוא סכר הובר בארצות הברית, שיכול לספק חשמל לכמעט 1.5 מיליון אנשים במדינת אריזונה. אפילו כדור הארץ עוזר לנו. שמעתם פעם על אנרגיה גיאותרמית? אנרגיה זו מופקת מהחום של ליבת כדור הארץ. מדענים בכל רחבי העולם עובדים ימים כלילות בניסיון למצוא מקורות אנרגיה נקיים ומתחדשים ולשפר את אלו הקיימים, כדי שנוכל להמשיך ולחיות על כדור הארץ הירוק שלנו. אז בואו נעבור לאנרגיות ירוקות. Thank you.